אנחנו יודעים שילדי ישראל כבר 3 שבועות לא היו בלימודים. בשבוע האחרון חלקם חזרו לכמה שעות. תודה לאל, כן. אני שמחה שהם חזרו. שעה טובה. בתור הורה, מה שנקרא, את אומרת את זה? לא רכיב, אבל כן, קצת התחלתי לחייך השבוע. אני ראיתי את החיוך, את החיוך של טל. אני מזלי פטור מהאירוע הזה של ילדים בבית ספר. לא, אבל יש לך בצבא, זה יותר מדהים. כן, בסדר, אולי את צודקים. נכון, אז כמו שאנחנו יודעים, רבים מהם לא פגשו את ההורים שלהם הרבה זמן, כי הרבה מההורים, כמו שאנחנו יודעים, קיבלו צו 8 והלכו למילואים. אבל אני רוצה, טל, עכשיו שאת הולכת להתרגש במיוחד, תראי את הרגע בו אחד האבות החליט להגיע, דבר ראשון שהוא קיבל אפטר, החליט להגיע לבית הספר, לפגוש את הילדים שלו. וואו, בוא נראה. בוא נראה. לא התכמדתי לעשות לך כזה. זה לא בשבילי האירוע הזה. לא, הזהרתי אותך. הזהרתי אותך מבעוד מועד, הכינותי. הכינותי אותך מבעוד מועד לזה שזה פינה שבוכים בה. לא, תקשיב. אני אומרת, כן, אני אין יום שאני לא בוכה פה כשדור בא. כן, אה? כל יום הוא בא, הוא מצליח להוציא דמעות. אז היית מכין לי טישו מראש, והייתי שורדת את האירוע הזה. מכין אותך רגשית יום-יום, תביא טישו. לא, תשמע, יש הרבה ילדים עכשיו שמחכים לאבות שלהם בבית. ובקושי הם יוצאים, והם שולחים עליהם ברכות, ובשבתות לבד, ולראות את האבא הזה שמגיע לבית ספר ואת ההתרגשות, זה משהו וזה ש... וזה חיבוק של הילדים שכל כך חיכו לראות אותו. אתמול חזרתי הביתה וראיתי... ראיתי אבא ולוחם מילואים, איש מילואים, ועגלת תינוק ליד, אשתו לידו עם עגלת תינוק, וביד הוא מחזיק, לוקח ילדה קטנה לגן, יש גן ילדים ליד הבית שלי. אמרתי, זו תמונה, כאילו, ילדה בת 3, נדע משהו כזה, אמרתי, ואתה פשוט יושב שם, ובאמת, עם דמעות של התרגשות. ממש. אתה רואה את האבא הזה, הולך למלחמה, ולוקח את הילדה לגן, ויש שם תינוק בעגלה, ואתה אומר לעצמך, האישה נשארת בבית, עם התינוק בעגלה, עם הילדה הזאת, ואבא הולך לאן שהוא הולך. יש אבות שלא מכירים את התינוקות שלהם שנולדו. תינוק שנולד לפני 3 שבועות, אבא, דיברנו קודם על הצפון, אחותי, בעלה נמצא עכשיו בהר דוב, היא עם תינוקת קטנטנה. כן. הוא לא יכול לזהות, הוא לא יזהה אותה, כן. הם גדלים בגיל הזה. כן. והאימהות, ואני חייבת להגיד משהו על האימהות הגיבורות האלה. כן. שנמצאות בבית כבר שבועות ארוכים, כאלה שלא מורגלות, אני אשת קבע, אני רגילה. ממש. שבועות ארוכים לבד עם הילדים, ממש. שעה אחרי שעה, ילדים שגם לא הולכים למסגרות. וגם עם כל הדאגות והחרדות והפחדים, לחלוטין. זה לא רק ש... זאת אומרת, בקורונה, איכשהו נגיד, היינו ביחד, כולנו כלואים בסיטואציה נכון. הדוחה הזאת. נכון. אבל פה מרבית הגברים, אגב, יש שם הרבה נשים שעושות מילואים, ויש גם קבוצה גדולה כזאת, אבל מרבית הגברים בסופו של דבר נמצאים בחזית, ואנשים בבית עם הילדים ועם המשפחה ועם הדאגות, כן. זה... ולחיילים אגב שולחים הרבה אוכל, אבל כן, אותם נשים כן. הם צריכות להתמודד כן. יום אחרי יום. כן. אז רק להצדיע להם, לנשות המגויסים. לביות, באמת. לביות. ממש לביות.